בסרטון של היום פתחתי מלא חבילות במסע, ואז זה קרה. לפני שמתחילים, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, זה עוזר לי בטירוף, ויאללה, תהנו מהסרטון. אז היום אנחנו בפרק השלישי במסע, והיום זה הפרק כנראה הכי חשוב שיש. כמו שאתם רואים, עכשיו יש לי בצד 28,556 קוינס, וביומיים האחרונים עדיין לא שיחקתי בכלל עם הקבוצה, כי אין לי קבוצה, אין לי כלום בקלאב. אבל עשיתי משימות כמו חולה נפש, ויש לי המון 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 חבילות לפתוח היום. ובמצב שבאמת אין לי שחקנים בקלאב, אז כל שחקן עוזר. אז גם עשיתי את השלושה דרפטים שהיו לי בחינם, ניצחתי את שלושתם, וגם כמו שאמרתי, עשיתי פה מלא מלא דברים. והגעתי אפילו ל-10,000 XP ויש לנו פה חבילות מעולות. אז בואו נתחיל לקחת אותם לאט לאט. בלבל ראשון יש 78 כפול 2, לבל הבא יש לנו 80 כפול 2, עושים את החבילה הבאה 81 כפול 2, ופה יש לי התלבטות קטנה, אבל נראה לי שאני יודע לאיפה הכיוון שלי הולך. יש פה אופציה לבחור בין 83 כפול 10 ל-84 כפול 5. אני מקווה שאני לא עושה פה טעות. 84 כפול 5 נשמע לי אדיר, אבל אני אקח פה את ה-83 כפול 10, כי באמת כל שחקן חשוב לי פה בקלאב. קונגרדיוליישן, יש לנו את החבילה הכי חשובה, ויש לי פה עוד כמה חבילות. אז יש לנו פה פרימיום גולד פק, פלייר פיק, אין לי מושג מאיזה שחקנים שקבל, פשוט נראה לי רנדומלי. פלייר פיק, 1 אוף 3, 80 פלוס, נייס. תראו כמה משימות עשיתי, זה הזוי, 81 כפול 2, גם טוב. וזה עוד לא הכל. שחקתי כמו חולה נפש בסקואד באטלס, רגע, זה לא פה. פה אולי יש לי פה חבילה 75 עד 83, אולי אני נוציא שם איזה מנדי אפילו. אבל הנה המרכזי שלנו, קבלו כמה חבילות יש לנו פה, תעשו את זה, זה נותן לכם חבילות בחינם לגמרי, ומי שלא משלם כסף להתחלה, זה אחלה בשבילו באמת. יש לנו פה גם פרימיום גולד פלייר ספק. רוב החבילות הם אנטרייד, אבל זה עדיין טוב לי, כי במצב כזה שהמסע, אתם יודעים, המסע הוא די חדש, כל שחקן עוזר. יש לנו פה גם ריר מגה פק מ-300 אסיסטים, נייס. אבל זה לא הכל, באמת שזה לא הכל. מגה פק נוספת, 50 גולים בפאוור שוט. ריר מגה פק מ-75 פינסים. ריר מגה פק מ-100 גולים. וג'אמבו ריר פלייר ספק מ-250 גולים, שזה מטורף. בוא נראה אם יש לי פה עוד משהו שאני מפספס. 2 player spec, ראיתי אנשים שמוצאים פה אלנד, אולי לכו תדעו, אלנד יהיה לי פה חוויה מטורפת להתחלת המסע. 82 פלוס, וואו כמה חבילות, אני באלם. רגע, יש לי פה גם סקולס מושאל לאפס משחקים, what the fuck אחי, מה אני... ל-11 משחקים, אז למה זה רשם לי 0? פרימיום גולד פק, וראיתי שם נראה לי גם איכשהו שיש דרך להשיג את דיניו, תכף אני אבדוק איך, אבל יש לי פה גם אנרי מושל, שזה התחלה טובה מאוד, אנרי 91 ל-11 משחקים, ונראה לי שאני אתחיל איתו אפילו את המסע שלנו, אלא אם כן יצא לי איזה אמבפה מאחת החבילות, ואני צריך פה, מה אני צריך פה? לנצח עוד 3 משחקים עם שחקן ברזילאי ב-11, ואני מקבל גם רוברטו קרלוס, וגם דיניו מושל 11 משחקים, זה על. אז יאללה, אנחנו מתחילים. קודם כל יש לנו את הפלייר פיק הזה, 80 פלוס, 1 מתוך 3 שחקנים, תן לי מישהו טוב. 83, 80, 82, יש לי את הקרבי, אז בואו ניקח את מסה. שכחתי להגיד שאוהד השלים לי גם את המרקי מאצ'אפ, אז יש לי פה 37 חבילות. פאקינג 37 חבילות, זה מטורף. חייב לצאת לנו היום משהו. ארבי ברזילאי, כנראה שזה לא מישהו טוב, פיורנטינה, בן בת. מה הולך פה? 77. ממשיכים, עוד גולד פק, ואני מת כבר לפתוח את ה-83 כפול 10, ויש לנו פה שוודי, CIM. נו, איך קוראים לו? בח לי השם שלו. נו, דני אולמו, לא, פורסברג. איך דני אולמו? דני אולמו ספרדי בכלל, שמעו, אני דמות באלוהים. עוד גולד פק, את האמת ש... פתחנו אתמול כל כך הרבה גולד פקים, ובדרך כלל אין פה כלום, אז אני אפילו מתרגש שאני רואה את צרפת, כי אני יודע שאמבפה לא יכול לבוא לפה כנראה. גולד פק נוספת, EA. אני יודע שזה גולד פק רק, אבל תנו לנו דברים גבוהים, כי אנחנו נצטרך את זה בהמשך. גולד קיפר מטורינו, מי זה? מה זה? לא! למה זה שחור בצדדים, אחי? גולד פק אחרונה, ואז אנחנו עוברים לחבילות קצת יותר רציניות, ספרדי, גולד קיפר, זבל. פרימיום גולד פק. זה חבילות כבר קצת יותר רציניות, עדיין הן לא החבילות הכי טובות בעולם. בבקשה, ברצלונה. יואו, מי זה? אם זה היה ברצלונה, זה היה דה יונג. אבל למה יש לי פה שחור בצדדים, אחי? למה זה לא מראה לי את הזה? 78. נראה לי אני אעשה ריסט למשחק או משהו. עשיתי ריסט למשחק, מקווה שזה יסתדר. עוד פרימיום גולד פלק, אנגלי. אלם. ראשפורד. לא. אברטון, מי זה? זה לא יסתדר, למה יש שחור בצדדים? מה זה הבאג הזה? מסתלבטים עליי. קדימה. EA.
אני צריך את השחקנים הטובים. סיבי, הקרבי? לא, כן? מי זה? נראה לי שזה... אוף. Come on, EA, come on. You can do it. גרמני. גול קיפר נויר. נו. רגע, כמה הוא? 77, איזה רע. יש לנו פה עוד כמה פרימיום גולפקים עד שאנחנו מגיעים לדברים האמיתיים פה. ספרדי, ארבי, ריאל מדריד, לא. איך קוראים לו? נו. זה ההוא. כן, פררו רוג'ה. עוד פרימיום. נראה לי שיש שם עוד איזה אחד או שתיים. ברזילאי. חסוס. ארסנל. אוף. מי זה? ברו. למה אתה 80? שני פרימיום גולד פלייר ספק, זאת חבילה טריידבל, 80 פלוס לדעתי מה שראיתי שם, אנגלי, סיבי, טומורי, לא, סטונס, סטונס? כמה הוא? כן, סטונס אחי. והפרימיום האחרונה, ברוך השם, סוף סוף, יפני, מדלג באלוהים. תארו לכם פתאום אני רואה איזה אייקון בצדדים. מי זאת? למה היא 84, ברו? W, סמול פריים. שלושה, שחקני רר. דגל טוב, ברזיל זה טוב. סיבי, צ'לסי? כמו בכל פיפה, הרודף הראשי, תיאגו סילבה. פעם הוא היה קצת יותר מ-84. שהוא היה 84 גם שנה שעברה. תקשיבו לי בתגובות כמה הוא היה שנה שעברה. לא זוכר בדיוק. אבל אחרי שני שחקנים 84, יש מצב שיש פה דברים טובים. בואו נפתח פה את ה-2 player spec. ראיתי פה כמה, כמו שאמרתי, מוציאים אלנד. מי זה? פליז, מישהו טוב. 79, איזה אנלקי. עוד 2 פלייר ספק, גם זה אנטריידבל, דגל טוב. די עם הספרדים, אחי, עוד פעם רודפים, שנה אחרי שנה הם רודפים אותנו. CDM מאינטר מיאמי, נראה לי. בוסקץ! 83. 37 פייס. באלוהים עוד לוקח אותו בתחרות ריצה. 82 פלוס, שחקן אחד. וואן פלייר. מי זה? פיקה אחי. אסטון וילה, נראה לי בחורה. לא. פאו טורס, 82 בול? לא, 83. בסדר. עוד 2 פלייר ספק. תן לי אלנד, אחי, מה אכפת לך? מה אכפת לך לתת לי אלנד? ריאל מדריד. יואו, איזה ריאל מדריד, רודיגר, אלוהים. 80 ו... 79, קלוסטרמן. וואלה, הוא מהיר. נראה לי אפשר להתחיל את המשחק איתו באלוהים. מה עוד נשאר לי פה? 3 common gold player spec. לא מעניין. 2 rare gold player spec. דגל טוב, דגל טוב. מה ביקשתי? צרפת? מה? מה ביקשתי? תן לי להתרגש. תן לי את הפרפורים האלה בלב בהתחלה שרואים צרפת. מי זה אחי? 81 פלוס כפול 2. ברזיל. נאמר, מה אכפת לכם נאמר 400,000? מה אכפת לכם להביא לי נאמר 400,000? אוף, פאביניו. 85, לא, 84. אני אעשה איתו אבל. בקשה שזה טריידבל. לא, זה אנטרייד וג'ארד מורנו. למה? אנטרייד, למה? מה יש לנו פה עוד? מגה פק, רר מגה פק. רגע, עוד לא נגענו לשם. 78 פלוס כפול 2. תן לי ברזיל, כולם ברזילאים היום. LW. What the fuck? מה אחי, מה? מה אני רואה? נאמר בפתיחת חבילות הראשונה והוא שווה הרבה, הוא שחקן מטורף, אני חייב לשלב אותו איכשהו, אני חייב לצלם לאועד, רגע, 89 נאמר בפתיחת חבילות הראשונה, אימאלה, וואו איזה שחקן, הוא מטורף, תהיו בעניין שהוא מטורף. 5-5 86 פייס, 93 דריבל, הוא אמור לעלות איזה 400,000 לדעתי, רגע שנייה, קומפר פרייס, 400,000, רגע הוא טריידבל? לא, הוא לא טריידבל, אני חייב לשחק איתו, איך אני משלב את נאמר, קבוצת ברזילאים, אה? יואו, אני מת, נאמר אחי, אני באלם נשבע, אתם יודעים, אני רואה ברזילאי LW, אני כזה בלב, זה חייב להיות נאמר, רגע, זה חייב להיות נאמר, ואז ראיתי כבר את הדגל, אמרתי זה נאמר, אבל אולי אני אוכל פה טרול, אז עדיין לא שמחתי, עד שראיתי את ה-89 הזה, שמעו, זה מטורף. נאמר, יאללה, חבר שלו אמבפה עכשיו. תן לי את אמבפה עכשיו, תן לי את... אין אמבפה, אחי. אבל אני לא יכול להתלונן כבר, יש פה את לוק שואו, אבל... באמת שאני לא יכול להתלונן, כאילו...
לא משנה מה אני אקבל פה, אחי. נאמר בפתיחת חבילות הראשונה. הראשונה. אם מלא. תעשו את המשימות, זה שווה. באמת שזה שווה. ועוד לא הגענו לחבילות המעניינות, אז יש מצב להוציא פה גם עוד מישהו טוב. איזה מסי. מה אכפת לכם? איזה כותרת זאת. סיים. זה איך קוראים לו? נו. אחי, ברח לי שמות. כן, כן. איך ממשיכים מפה, אחי? נאמר, 75 עד 83, רק מנדי פה, צרפתי. ברזילאי. הברזילאי זה טוב לי, אחי. רגע, זה חבר שלו. אני יכול... מי זה? רגע, מי זה? יואו. הוא שחיק? אם הוא שחיק, אני יכול לשים את הצד שני, הוא משתלב באלוהים. פריים מיקסט. אין סיכוי. זה דגל יפן. איך ידעתי? רק בחבילות... רגע, מי יש בין... מה? בחורה? לא, מי זה אנדו, אחי? מה זה ההמצאה הזאת? רייר גולדפק. איך אני אוהב את הפתיחת חבילות? ישר רואים את הדגל, וישר אומרים... רגע, לא, אין מישהו טוב, נכון? אין מישהו גבוה, גם 84. לובוטקה? מי זה? רייר גולדפק. אני עדיין עם אותו קוינס בצד, 28,000. סייף! היא מריה? לא. יאללה, אם זה היה סייף, אחי, הייתי רץ לחגוג באלוהים. ויש לי את הבד של אלילל. יש מצב שיהיה פה 11 שחקני אלילל. פרימיום גולדטק. למה? איפה הם קופצים לי הפרימיומים האלה? אחי, חשבתי שסיימתי איתם. אויברג. לא, זה קריסטנסן, אחי. 83? כמה הוא? 83. נייס. למה נאמר לא בברצלונה, אחי? מה אתה עושה שם בערב הסעודית, יא מטורף? 6 חבילות אחרונות בהחלט, וכל חבילה פה זה אימלה. אז בוא נתחיל עם המגה פק. אנטריידבל 82 פלוס, ראיתי שם. גולשי, נכון? לא, זה לא גולשי, זה... מי זה? ברו. מי זה? אורבן. יש לנו 3 רייר מגה פק, 83 פלוס, אחרי זה ג'אמבו רייר פליירס פק, ובסוף 83 כפול 10. בבקשה. יש לנו פה סיבי. לא, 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 לא. איזה אנלאקי, אחי, 86 אבל דליכט. וואו, טוב, לא, לא טוב, 66 פייס. למה לא ליברפול, ברו? אני עוד מתלונן, כן, אחרי היום הזה אני מתלונן, איזה נחמד אני. אבל עדיין יש לנו פה מצב לפגוע, עוד רייר פלי, רייר מגה, רייר דודה שלי, אחי. למה? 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 למה, איי, למה? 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 למה, אחי, למה? למה 83 נשר, אחי? אין דברים טובים מתחת, 75 עד 80. לא יכול להיות פה אף אחד, קח את מלאסיה. לא, יש שם את גונדוזי, איזה אבל אני. כל החבילות פה הם אנטריד. אז אני חייב מישהו גדול, שיכנס לקבוצה. חייב מישהו גדול, מביאים לי אוסטרלי, נו. מביאים לי קנגרו בספר תורה. מי יש בארסנל שהוא זה, אוסטרלי. בחורה, נכון? כן. קטלי. בטח, 85 פייס. 85 פייס זה נחמד. חבילה של 100,084 פלוס. 24 אייטם עם דגל טוב. ספרדי זה לא דגל טוב. זה לא דגל טוב בכלל, 86, אחי, פרחו, נכון? כמה הוא? 86? 86 פרחו. רגע! דאבל ווקאוט? לא. או, איזה מבועל אני, איזה מבועל אני. רגע, פרחו ואויברג. והחבילה המרכזית להיום. למרות שכבר קיבלתי נאמר, אני לא יודע מה עוד יכול לצאת לי, כאילו... יאי, אני רוצה אמבפה רמז. 83 כפול 10. 83 כפול 10. 83 פלוס כפול 10. צרפתי. מה אני? מה אני רואה, אחי? הוא מתחבר לי עם נאמר, אני באלם. אני לא יודע אם הוא שווה משהו, אבל... הוא 85 פייס רק? רגע, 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 אני לא יודע אם הוא... אני לא יודע אם הוא שווה משהו, רגע. קודם כל, בוא נראה את הנתונים שלו. 4, 4, נו, באמת, רגע. כמה הוא שווה? אחי, 6,000 הוא שווה. אבל דיאבי זה W. לא, 60,000 דיאבי? נייס, אני מת. מרטינלי. 20,000. יואו! אם נהייתם מהסרטון הזה, עכשיו פה מופיע לכם סרטון שאתם תהנו ממנו גם בוודאות. אז תלחצו פה, תעשו טובה, תלחצו, כן, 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 כן.